שלום דוקטור חיים אסא. שלום רב. אנחנו נפגשים כדי לשוחח על הלקחים מהיום החמישי של מבצע חץ ומגן, או איך הוא נקרא המבצע? מגן מגן וחץ? וחץ. מגן וחץ. השם מוזר מאוד. כן. אז כמובן מכל הבחינות, גם הבחינה הטקטית, גם האופרטיבית, גם האסטרטגית, קודם כל נושא בעיית עזה, בעיית הטרור, המב"ם, וגם נושא שאתה אפילו פרסמת עליו וגם עוסקים בו עכשיו, וגם בדיון הזה שהיו של שני אלופים והתת אלוף, כל הנושא הזה של צבא היבשה, צמצומו, השימוש בו, התמרון לעומת האש, התחכום וכל הנושא האלה. בבקשה. טוב, קודם כל, אני חושב שהדיון שאנחנו מדברים עליו, צריכים להציג אותו עכשיו בינינו, הוא גם אסטרטגי, גם אופרטיבי וגם טקטי. אני אתחיל בטקטי דווקא בגלל שהוא פשוט, וזה ברור לחלוטין שמדינה שיש לה תקציב, מדינה שהוא לא מאושר אגב, כן, זה בעיה בפני עצמה, של חצי מיליארד דולר, עם 9 מיליון אזרחים בין 200 ל-300 מטוסי קרב מתקדמים, במודיעין מפואר וחזק ומושקע, עם הרבה הייטק, מה עשה דבר, למרות כל הגודל הזה וכל הכוח הזה, הוא עשה דבר מאוד משמעותי ויפה, זה באמת, איך אומרים, לחסל 3 מנהיגים בתוך כמה שניות בו זמנית במקומות שונים. איך אומרים, מאה אפיל מאה. זאת אומרת, ציון 10, אין בעולם הרבה כאלה צבאות שיודעים לעשות את הדבר הזה. לצערנו הרב, צה"ל מאוד מאוד מאורגן בעניין הזה, כי יש פה גם הקשר מודיעיני מאוד מורכב, יש פה גם הקשר מבצעי מאוד מורכב, וכל זה עבד ברמה טקטית יפה מאוד. אבל עכשיו נעבור לצד האופרטיבי והאסטרטגי, ששם הוא ממש בצרה. אנחנו יכולים להצליח טקטית בהמון המון אירועים, להרוג מנהיגים, נגיד שנהרוג 20 מנהיגים, יחליפו אותם, נהרוג גם את החמישה הבאים וכו'. ואנחנו רואים, זה לא מקטין את השיגורים, זה לא פותר את הבעיה, זה לא יוצר הרתעה, זה לא יוצר כלום. ואנחנו ממשיכים, אנחנו מאוד נהנים מזה, אבל נהרגים אנשים. ברגע שנהרג אזרח אחד, לדעתי באופן מיותר לחלוטין, אז אנחנו נכשלנו. כי אדם אחד זה עולם ומלואו. אי אפשר לבוא ולהגיד שאדם אחד הרוג זה הישג גדול, כי זה תוצאה טובה. זה לא תוצאה טובה, זה תוצאה לא טובה של, איך אומרים, מהלך לא נדרש. המהלך הלא נדרש לדעתי הוא כדלקמן. אחרי שחוסלו השלישייה הזאת, ישראל הייתה צריכה לעצור. הייתה צריכה לעצור והייתה צריכה להודיע לכל הצדדים, עשינו את שלנו, תודה רבה, תמשיכו, אנחנו נמשיך. אז במקום זה, התגלגלנו הלאה, אנחנו עובדים קצת אמוציונלי, כלומר הם שיגרו, אז אנחנו מגיבים. אני חושב שאנחנו היינו צריכים לעצור ביום הראשון או השני, ולא עצרנו, ספגנו אבדה, ובשבילי, מבחינתי, אסטרטגית, האבדה הזאת היא סוף העולם. סוף העולם, כלומר, אזרח שגר ברחובות לא אמור להיפגע בגלל איזושהי גחמה, הייתי אומר, של מערכת הביטחון או whatever. כי זה לא יותר מגחמה, כי זה לא יביא להרתעה, זה לא יביא לשינוי תמונת המצב. ואם אני כבר מדבר על תמונת המצב, אז בואו נסתכל קצת אסטרטגית. קצת פחות על הקטע של כניסה פנימה בכוח רגלי, אני אדבר על זה גם. אני חושב שגם פה יש בעיה, ואני חושב שהבעיה הכי קשה של מדינת ישראל, זה הבעיה הבאה. ושם קבורים כל הכלבים,
של כל הסבבים. זה ההגדרה של האנד סטייט, מצב סיום. אף פעם לא מוגדר מצב סיום, ברור. וכמו שרואים, בכל הסבבים, ואני מכיר את כל הסבבים, כולם, חוץ מ-48 שלא נולדתי עוד, ב-56 שלא נולדתי עוד, ושם היה אין סטייט, ב-73 שהשתתפתי, ב-67 שהיה אין סטייט, היה מצב סיום. הבעיה היא שבכלל מול ארגון גרילה או ארגון טרור, להגדיר מצב סיום, זה תרגיל מאוד קשה. אני רק רוצה, לא קשה, הוא כמעט בלתי אפשר. אלא כן אתה בא ואומר, אני רוצה לכבוש את עזה, להשתלט עליה, לחסל את כל מי שקשור איכשהו לארגוני הטרור, לא משנה איזה, גם חמאס, יש גם חילונים, בעייתים מאוד. וזה דבר שלא לא קרה, ולפי דעתי גם לא יקרה. אז אנחנו בסבבים. אז אם אנחנו מסתכלים על הסבבים, אז אנחנו רואים דבר אחד. אנחנו רואים שהם, משך הזמן בין סבב לסבב הולך ומתקצר. אחד. שתיים, גאפ. מה זה גאפ? או הג'יהאד האסלאמי. זה גוף קטן. מאוד קטן. אין לו מטוסי קרב. אין לו טנקים. אין לו כלום. הוא משגר בלי סוף. ברגע זה אני רואה שיגורים על אשדוד. הוא מגיע לאשדוד, הוא מגיע לרחובות. זה גוף קטן, זה גוף בגודל זעיר, אפסי. כלומר, הצלחנו להביא אותו למצב שהוא מתמודד איתנו ברצינות. ואנחנו עסוקים בלהשמיד לו עוד איזה סגן פקד פה וסגן פקד שם, ועוד מנהל שם, ומראים, אנחנו מראים אחד ש... ובינתיים אנחנו קוברים אזרחים. כלומר, אם אני מסתכל, אם מסתכלים לאורך השנים, אני לא חושב שאנחנו מנצחים. אני חושב שפה החבר'ה הם צדקו, אבל החבר'ה צדקו, דיברו בעיקר בהקשר הטקטי ואופרטיבי. אני מסתכל בהקשר האסטרטגי. בהקשר האסטרטגי, אנחנו לא מנצחים. הם הולכים ומתגברים, הולכים ומתחזקים, הם קיבלו, הם מקבלים גב חזק מאוד מאיראן, לא רק מאיראן, ולא רק הם, ואנחנו גם בריונים גדולים, יש לנו AI, ויש לנו F-35, וכל מיני דברים יפים מאוד, ואני מכיר אותם היטב, ורקטות חכמות, זאת אומרת, טילי אוויר קרקע, מה זה חכמים? פוגעים בחלון, חודרים קיר, so what? אנחנו לא מתקדמים בשום אופן, נקרא לזה, במערכה בינינו לבין הפלסטינים. וצריך לזכור את 48. אני למדתי את 48 הרבה בזכותך, אורי. למדתי, קראתי הרבה, הכרחת אותי לקרוא, ולמדתי הרבה. בסך הכל, קמה פה מדינה ב-48, עם צבא, עם חיל אוויר, עם הכל, מול פלסטינים שברחו מיפו, מחיפה, מכל מיני קומות ומחנות פליטים, והם מסוגלים, אני מדבר על הכוח הקטן שלהם, לשגר רקטות שרוגעות אנשים ברחובות. אנחנו לא מסתכלים על זה בצורה, זאת אומרת, זה לא, אנחנו מרגישים מנצחים, זה נשמע מוזר. זה נשמע מוזר משום שאנחנו לא מטפלים בבעיה בצורה, באסטרטגיה הנכונה, ואני חושב שאין לנו את האנשים שיטפלו בזה בצורה נכונה. ואני רוצה להסביר את זה. אבל אני אשתק את הפעם לפני זה, כי אני הולך לכתוב בראש. לא ממך, אבל מאלה שיקשיבו. לא בטוח. יהיו כאלה ויהיו כאלה. כן. תראה, מה שאני מתכוון אליו זה הדבר הבא. ישראל צריכה להפסיק את המהלך, התהליך הזה, התהליך הזה של אותה משוואה שהם יורים ואנחנו חוזרים. הם ירו 100 לפני שבוע, משהו כזה, ולכן החזרנו והם החזירו לנו, ונהרג אזרח. הרגנו להם 3 חבר'ה, סבבה.
אגב, שלא תהיה טעות, גם הם יכולים להרוג לנו, מנהיגים צבאיים וגם פוליטיים. הם עוד לא עושים את זה. אם נביא אותם לזה, זה רמו. רמו עוד יהיה... זה לא כך ברור, כי בשביל, כמו שהתחלת את השיחה היום, זה שהרגו אותם כך, כמו שהתחלת, זה בגלל שיש יכולות א', ב', ג', ד'. נכון, היכולות נכון. האלה אין להם בינתיים. אין לאף אחד בעולם, לדעתי, זאת אומרת, זה יכולת ממש ייחודית לישראל, וזה יכולת מצוינת, אבל, היא לא משנה את המשוואה הגדולה, כי שמעתי את ראש הממשלה שלנו אומר אנחנו שינינו את המשוואה בינינו לבין הפלסטינים, אז זה לא נכון, לא שינינו שום משוואה. זה אני מבין, אבל הנקודה הזאת שאמרת שהם יכולים להרוג לנו, כאן כמובן יכולים להרוג לנו, לשחד את אשתו של מנהיג והיא תהרוג אותו, אבל זה אני אומר בהסתברות רחוקה, רחוקה, רחוקה. כל אחד יכול להרוג כל אחד, אבל איך בפועל ריאלית הם יכולים להרוג את המנהיגים שלנו? אני לא רוצה להיכנס לזה, כי אני ממש לא רוצה לתת להם רעיונות, ואני חושב שזה יהיה יום שחור עם מנהיגים שלנו, וקציני צבא שלנו, אלופי פיקוד ותתי אלופים, מפקדי אוגדות וחטיבות, התחילו לחיות בדירות מילוט ודירות אסתר. אני מקווה שזה לא יקרה, ואני לא מציע זה לאף אחד, ובוא נעצור פה, כי אני לא רוצה... לא רגע, בוא נעצור רק שאלה אחת, אבל באופן פוטנציאלי, ריאלי, לפי דעתך, יש אפשרות כזאת? ברור. טוב, בסדר. אני גר ברמת אביב. ג'ימל. אני מדבר משם עכשיו. ואני הולך פה למקדונלדס. מדברים רק ערבית. אני הולך, בכלל, לאן שאני לא הולך פה, מדברים ערבית. ברחוב מדברים ערבית. פה, מדברים ערבית. לקבל כתובת של קצין זה או אחר זה קל, אז אני לא רוצה לתת רעיונות לאף אחד, לא רוצה שמישהו יחשוב על זה אפילו, כי זה נורא. אז, אבל באופן עקרוני אני מוכרח לומר, שאנחנו, אם אני מסתכל על ציר הזמן, מ-48 עד היום, אנחנו לא מנצחים. ממש לא. ומי שאומר שאנחנו מנצחים, מדבר על משהו טקטי, נכון. יש לנו יכולות מדהימות. אבל אתה יודע, זה כמו בן אדם, פיתח לעצמו יכולת לתפור כפתור בצורה מאוד ייחודית. הוא צריך את התפירה הזו של הכפתור, קשה לכדי שתקן, זאת אומרת, הוא לא צריך אותו, אבל זה אחלה תפירה של כפתור, אף אחד בעולם לא תופר כפתור בצורה כזאת, אף אחד, זה עם חוטים כאלה ואחרים, וזה נכנס ויוצא, וכפתור כזה אם שאני תלוש אותו, ומה שאתה רוצה, אבל מי צריך את התפירה הזאת? תגיד לי, יש שאלה אסטרטגית אליך. אוקיי, בסדר, אבל הנתונים הם, שהם פי כמה... גם גדולים מאיתנו וגם עשירים מאיתנו, זאת אומרת, לפחות היו ב-48 וגם היום, גם יש להם יותר ידידים מאיתנו. במובן מסוים לשרוד זה גם ניצחון בתנאים כאלה. אתה מדבר עליהם או עלינו? עלינו, עלינו. זה שאנחנו שורדים לא מול הפלסטינאים, אלא אנחנו הרי... במלחמה שלנו אנחנו לא רק מול הפלסטינאים, אם היינו מול הפלסטינאים בלבד, הכל היה נגמר עוד לפני 48, אבל להם יש את כל התמיכה, הייתה בכל אופן, כל התמיכה מכל מדינות ערב, היום גם, אבל נגיד לא אותו סוג תמיכה, אבל יש להם תמיכה אחרת, מהאיראנים ומאחרים, וזה שאנחנו שורדים זה לא מעט. נכון, ולא רק זה, אני חושב שישראל מגיע לה בהחלט מחיאות כפיים, ה-75 שנה האחרונות, שהם הצליחה להגיע ליכולות האלה, לממדים האלה, לכלכלה הזאת, לחברה, זה שהיא מתקלקלת. בוא אני אספר לך משהו ואתה תעזור לי. מי היה היועץ המדעי של משרד הביטחון במלחמת יום הכיפורים? היה איזה פרופסור אחד. פרופסור לפיזיקה או משהו. טוב, אני ריינתי אותו. אני לא זוכר את שמו, אני אגיד לך אבל מה השאלה הייתה. אחרי יום הכיפורים, שאני אז והיום רואה בזה תבוסה שלנו,
גם ברמה הטקטית, גם ברמה הטקטית, בוודאי ברמות האחרות, שאלתי אותו, אוקיי, מה יהיה? ועכשיו אני אגיד לך מה התשובה שלו. ובמובן מסוים נדמה לי שבעבר נתת תשובה לא כזאת, אבל באותו כיוון. התשובה שלו הייתה ככה, אנחנו מדברים 1974, עד סוף המאה ייגמר להם הנפט. כשיגמר, כשבארות הנפט יתייבשו, החול יחסה את מדינות ערב ולא תהיה שום בעיה. התברך שהוא טער, בינתיים הלך לעולמו. עכשיו אני הולך לכיוון אחר. לא נעים לי להגיד, כי הוא הלך לעולמו, אבל הוא דיבר שטויות. כן, היום ברור שהוא דיבר שטויות. לא, גם אז אני חושב שזה ברור שהוא דיבר שטויות. יכול להיות, אבל אני עכשיו שואל אותך, הרי אנחנו נמצאים היום בעידן של התפתחות טכנולוגית בקצב שהקצב שלה, לא רק שיש התפתחות, אלא הקצב הוא כל פעם יותר מהיר ויותר מהיר. האם אין אופציה שהתפתחויות טכנולוגיות יכולות לפתור את הבעיה? אני חושב שכן, אבל לא בהקשר של מלחמה. כי ההתפתחות הטכנולוגית בעולם היא בכל העולם, היא לא רק אצלנו. אנחנו לא איזה, אנחנו כולה 9 מיליון אנשים, אנחנו עיר בינונית בסין. אנחנו צריכים להבין את הגודל שלנו ואת העוצמה שלנו. אנחנו לא בממדים של האמריקאים ולא בממדים של הסינים ולא של הרוסים. אנחנו מעצמה אזורית, לא יותר. מעצמה אזורית בזכות היכולת שלה היא קטנה, 9 מיליון אנשים, לא יותר. ואנחנו לא יכולים להפוך את עצמנו לזה משהו יוצא דופן. אנחנו, כל הטכנולוגיה שאנחנו מפתחים, תדע לך שמפתחים גם בקוריאה, ובהצלחה עצומה, וגם כמובן בסן פרנסיסקו ובבי האמריקאי, וגם באירלנד, וגם בגרמניה, במכונים מאוד מאוד מתקדמים. כלומר, אנחנו, נכון, יש אגדה כזאת שאנחנו איזושהי מדינת הייטק, אבל אנחנו לא יחידים. וכל הידע הזה, למשל עכשיו יש חגיגה על הצ'אט GPT, אני במקרה מכיר אותו הייתי כבר כמה שנים, GPT 4 ו-3 ו-2 אפילו, כולם נהנים מזה, לא רק אנחנו. עכשיו, מה אני רוצה להגיד? יכול להיות שנפתח משהו שישמין יותר אנשים, יותר מדויק, יותר מהר, ועם פחות מאמץ, אז מה? אנחנו צריכים לשנות תודעתית את מה שקורה כאן. התודעתית, תודעתית פירושו שהמאבק הזה, האלים, האלים מאוד, מאוד אלים, ייפסק. הרי הבעיה הטכנולוגית, היא, מבחינתנו היא לא להשמיד את הערבים או להשמיד את הפלסטינאים. הבעיה הטכנולוגית מבחינתנו היא לנטרל את יכולת ההשמדה שלהם. עכשיו, ברגע שאתה מנטרל את יכולת ההשמדה שלהם, אז בזה בעצם פתרת חלק גדול מהבעיות. כן, אבל אני לא חושב שאפשר להגיד את זה. אני חושב שלכל מערכת, ואני עוסק בזה רק 40 שנה, לכל מערכת טכנולוגית צבאית, אמל"ח, טכנולוגי הכי מתקדם בעולם, יש את האנטידוט שלו. יש לו את ה... יש את תמיד קיימת המערכת שמנטרלת אותה, אולי בפער זמן מסוים, אולי לא מנטרלת אותה לחלוטין, אבל תמיד, תמיד, תמיד תהיה מערכת שמנטרלת. עכשיו, לפעמים יש פערי זמן. למשל, ישראל הייתה, שהגיעה לפה פעם F-15, לא F-15I, אלא F-15. והוא היה, אני יצר יתרון, באוויר לישראל שזה שנה או שנתיים שהיא יכלה לעשות מה שהיא רוצה. אבל זה צומצם. איך צומצם? על ידי הגנה אווירית, על ידי מטוסי קרב רוסיים מסוג דומה, מ-23, 5, 9 בעיקר, 9 שזה אח שלו, הרוסי של ה-F-15 וכולי. מה שאני רוצה להגיד, שאף פעם אתה לא יכול ליצור מערכת שהיא יוצרת דומיננס טוטלי על הצד השני, והוא משקיב אותו פרקדן. אני לא חושב שיש דבר כזה. אני חושב גם שאנחנו יצרנו מפלצת מולנו, לצערי הרב. זה לא כמו למשל בספרד, היה שם מאבק גדול
מול ארגון שנקרא ETA, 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 שהוא ארגון בסקים, ארגון טרור, בסקי, מאוד מסוכן ובעייתי, אבל בסוף הספרדים חשלו, הגיעו אותו להסכם של קנייה פחות או יותר, הם נכנעו, הם נגמרו, אבל הם מעולם לא הגיעו ליכולות האלה כמו ג'יהאד, כמו חמאס, כמו חיזבאללה, עם אלפי טילים, רקטות, יום חמישי של העימות, הם משגרים לאשדוד, עכשיו, לפני רבע שעה, הם שיגרו לאשדוד. גוף כזה קטן, משגר לאשדוד, מאות מטוסי קרב, עשרות מלאטים, מודיעין מפה עד הודעה חדשה, לא מוצאים אותם, לא פוגעים בהם, ולא עוצרים אותם, ולא מונעים מהם. וזה לא פעם ראשונה, זה פעם עשירית. כלומר, משהו כאן עובד לרעתנו. לכן, אני לא חושב שאנחנו מנצחים. אני חושב, זה לא שאנחנו לא מפסידים, אבל בהחלט, בעקומה של, נקרא לזה, הצלחה לעומת הזמן, אנחנו עם עקומה למטה. כלומר, אנחנו יורדים. ועם כל הגאווה שלנו, זה שהצלחנו ליצור מצב, שהתמודדנו רק עם הגב, ולא עם החמאס, ותודה לאל, אז תראה לאן הגענו. לפני 20 שנה להתמודד עם החמאס, זה היה piece of cake, היה תום. תמיד ידענו שלהתמודד עם החיזבאללה, זה הרבה יותר מסובך מאשר עם החמאס. היום גם אנחנו עושים הכל, חלילה וחלילה, שלא להתמודד עם החמאס. רק גם קטן, שכונה קטנה, אני יודע באיזה שכונה שם, כמובן, זה לא כוחות, זה לא כוחות, אבל זה לא משנה עכשיו. מה שמשנה עכשיו, האם אנחנו משתפרים במערך היחסים האסטרטגי הזה מול הבעיה המאוד קשה של ישראל שנקראת פלסטינית? והתשובה היא לא. החמאס ימשיך לפעול, להפעיל את האנשים שלו בגדה, גם אגב, אולי אפילו ביתר סל. אנחנו נצטרך לשלוח לשם את היחידות המיוחדות שלנו, שוב ושוב ושוב, אנחנו מאבדים אנשים, ואנחנו בעצם עושים, איך אומרים, אנחנו מממשים את האסטרטגיה של נתניהו. האסטרטגיה של נתניהו, יש בה היגיון. לא אומר שאין בה היגיון, אבל היא לא, נכון, היא לא עובדת. האסטרטגיה של נתניהו היא, איך אומרים, לשמר את המצב, ולשמור על גובה הלהבות, שלא יעלו איתה מדי גבוה, כלומר, מדי פעם סבב, קצת הרוגים, קצת אזרחים הרוגים, קצת חיילים וכמה מיליארדים, וממשיכים מעלה. כלומר, איך אומרים, שומרים גובה להבות נמוך, הבעיה שהוא כבר לא נמוך. כי בוא נגיד ככה, אם אני אסתכל קדימה, לא רק עלינו, גם עליהם, אני אראה דבר אחד, כמו שהם משגרים על עוטף עזה, בין אשדוד ואשקלון, משגרו על תל אביב. ואז זה אומר שמשתקים מדינה. ולא שאני לא, לא שאני אומר שלשתק את אשדוד זה לא כמו לשתק את תל אביב. אני לא אומר את זה. צריך לדאוג שלא ישתקו שום דבר. גם לא את עוטף עזה. אבל ברגע שהם ישתקו, התחילו לשגר בטווחים ובדיוק שיש לא להם לגף, אבל יש לחיזבאללה ויש לסורים ויש לדעתי אולי כבר לחמאס יש רקטות מדויקות, זה אומר שאנחנו כבר, איך אומרים, נכנסים פה מול ארגוני טרור שהם פרוקסי, אבל נכנסים איתם, לא רוצה להגיד לשוויון כוחות, אבל איזושהי התמודדות לא פשוטה. ובואו נסתכל רגע על 48. 48, מה היה 48? אוסף של פליטים מול מדינה. מדינה צמחה יפה, וגם הפליטים צמחו יפה. כלומר, אנחנו את הדבר הזה חייבים להתמודד איתו אסטרטגית. אסטרטגית זה הרבה מעבר לקטע הצבאי. ועכשיו אני רוצה להתייחס למה שנאמר על ידי האלופים שדיברו קודם. הכניסה הקרקעית, הרבה רואים אותה כפתרון. אני חושב שזה לא פתרון, אני חושב שגם הקטע האווירי הוא לא פתרון, אני חושב שבכלל הצבאית היא לא פתרון, צריך פה התמודדות מדינית, מקסימום שאני יכול לחשוב עליו,
להתמודדות צבאית לצורך כפייה של הסדר מדיני. זה, אתה, מישהו בא עם רעיון כזה, תפדל. אבל סתם כדי שהמנדטים יעלו, כדי שאני לא יודע מה, כדי שהרתעה לא מושגת, לא, ככה לא משיגים הרתעה, הרתעה לא מושגת, אנחנו יודעים את זה כבר, למדנו את זה כבר, אין צורך, איך אומרים, איך אמר איינשטיין, זה שאתה חוזר על אותה טעות, זה לא אומר, שתביא תוצאה יותר טובה, אתה פשוט תקבל אותה תוצאה כל הזמן. הרגת כמה, יפה, מחיות כפיים, הראית היכולת, לא עשית שום הרתעה. עכשיו, השאלה איך ממשיכים מה זה. האסטרטגיה הזאת של ניהול משבר, מה שנקרא, זה האסטרטגיה של ביבי, שהיא אסטרטגיה הגיונית, היא נשמעת הגיונית גם, אבל היא לא עובדת. צריך לשנות אותה. וצריך לשנות אותה מלמעלה. זה בעיה שראשי ממשלה אתם מטפל בו. ראשי ממשלה עם קבינט אינטליגנטי, מפותח, עם אסטרטגים מתקדמים, של עולם חדש, שיודעים גם לטפל בטכנולוגיה, יודעים להבין, מבינים את הטכנולוגיה, ולא מתעסקים כל הזמן פוליטיקה, אלא מנסים להבין איך מסדרים את ה... איך עושים הסדר, איזשהו הסדר, חכם, אפילו עם כוח צבאי, שמסדיר את היחסים הפלסטינים בעזה, ביהודה ושומרון, ומסדירים את הבעיה הזו באיזושהי צורה, הסבבים האלה והשיטה הזאת של ככה וככה וככה, שאנחנו כל פעם נשמיד להם 5 מנהיגים, ואת הילדים שלהם, ואת סבתא שלהם, ואת דודה שלהם, ואת הרופא שלהם, ואת הכלב שלהם, זה שטויות, זה סתם. תשמע, בוא עצור, עצור. אני יודע רוצה כפתור, לא רצוי. חכה, עצור רגע. עצרתי. יהודי אחד שהיה גם איש צבא וגם פוליטיקאי, והיום הוא גם, אפשר להגיד, מניע מרד או מניע מרי, אהוד ברק, הוא ניסה לעשות את זה. הוא באמת ניסה לעשות את זה. ואז כשהוא נכשל, מה הוא אמר? הוא אדם אינטליגנטי מאוד, נחשב לסופר דופר ב-IQ שלו. שמה למדנו? שאי אפשר להגיע איתם להסדר. עכשיו, תענה לי ובעצם יותר מזה לאהוד ברק. זאת אומרת, בין היתר, אחד הדברים שנאמרים בשיח, שאפילו אם יש אפשרות להגיע להסדר עם הרשות הפלסטינית, באופן נקרא לזה אקס דפיניציו, בהגדרה, עם החמאס לא ניתן להגיע להסדר, כמו שלהבדיל, נגיד רגע, אם איראן לא ניתן להגיע להסדר. עכשיו, יכול להיות שכן ניתן, אבל זה הסתברות מאוד מאוד, מאוד מאוד רחוקה, ובינתיים צריך לחיות. ברור שניתן עם כל אחד להגיע להסדר, אבל יכול להיות שניתן להגיע בעוד 100 שנה, או בעוד 50 שנה. כי פה יש גם אלמנטים, כמו שרבים אומרים, לא אלמנטים מדיניים ולא אלמנטים פוליטיים, אלמנטים דתיים של אמונה, ולמען הדת ולמען האמונה, בייחוד המוסלמית, שמתייחסת למוות באופן שונה מאשר הדת היהודית והנוצרית, עד כמה שאני מכיר אותה, מבחינתם, אם אתה בא ואומר שזה שאדם אחד, אישה נדמה לי במקרה זה, נהרגה או מתה, נהרגה ברחובות, זה אסון, אצלם לא. וזה כמעט אפשר להגיד הבדל של שמיים וארץ, מבחינת יכולת להמשיך להילחם. ואז נשאלת השאלה, איך אפשר להתגבר על ה... נקרא לזה ככה, על האמונה המוסלמית הזאת? קודם כל, אוקיי, יש פה איזה 4 שאלות עמוקות מאוד, ושאני אשמח מאוד לעשות לענות עליהן, כי אלה השאלות הנכונות. האם כניסה קרקעית או ימית, או האם היה צריך להיות שם תותחים או מרגמות או טנקים מסוג זה או אחר, זה לא השאלה, כי גם אם היינו כובשים את עזה, אז מה היינו עושים? היינו צריכים להחזיר אותם. הם היו ממררים לנו את החיים בטרור וגרילה מטורף. גם יצאנו משם, שרון יצא משם דבי לזה. עכשיו, לגבי השאלות שלך, שהן טובות מאוד, ואין השאלות שצריך לענות עליהן לדעתי. צריך גם לשאול אותן. קודם כל,
בשנת 2000, אני הייתי די מעורב, הייתי אמנם עם שלמה בן עמי, שהוא היה שר החוץ, ולא עם אהוד ברק, אבל הייתי בסביבה, והייתי גם בוושינגטון בתקופה הזאת. בקיצור, אני חושב שגם בן עמי וגם ברק הפתיעו את האמריקאים ואת הפלסטינים, וסגרו אותם בתוך קמפ דיוויד, ואני חושב שלאבו אמר לא הייתה שום אפשרות אחרת מאשר לפוצץ את השיחות ולהרים את האינתיפאדה. זו הייתה מחשבה לא נכונה, טקטיקה לא נכונה, גישה לא נכונה, וזה מה שדפק את ההישג. רגע, טקטיקה לא נכונה של מי? שלנו. במה טעינו, תגיד? הגישה הייתה לא נכונה, לא היה צריך, מה שקרה, אי אפשר לסגור את אבו עמר, ערפאת בעברית, אי אפשר לסגור אותו בתוך חדר, ונגיד לו, הנה, זה ערפאת לך ירושלים ככה, בגובה כזה ואחר, ונבוא ולהגיד, תחתום. לא, הוא לא יכול, הוא לא יכול. הוא תלוי בפליטים, במחנות הפליטים בירדן, בלבנון, יש עוד הרבה אנשים בפלסטינים שהם חשובים מאוד. הוא לא יכול לשבת שם ולהחליט, הוא לא ראש מדינה. ואת זה לא קלטו האנשים האלה, גם האמריקאים הופתעו, אני יכול להגיד לך חד משמעית, ועד כדי כך הופתעו שקלינטון בספרו אפילו כתב שהוא חושד שאנחנו עשינו את זה לא ביושר. עכשיו, אחר כך היה טיעון שיווקי שאין פרטנר, ככה, אני מחש שאני בניתי זה. אני זרקתי זה לאוויר, כדי לנסות להסביר את הכישלון הנורא הזה שהיה שם. הייתה טעות טקטית בגישה של הם הפתיעו את אבו עמר, את ערפאת, והפתיעו גם את קלינטון, הפתיעו גם את האמריקאים, בהצעה מאוד ידיבה, אבל זה היה מפתיע, וברגע שערפאת היה סגור שם, הם לא נתנו לו לצאת, הם לא אפשרו לו לצאת החוצה ולהגיד, אוקיי, בואו תנו לי חודשיים לדבר עם כל השותפים שלי לעם הפלסטיני, או לגוף הפלסטיני, או לישות הפלסטינית, שיקראו לזה כל אחד שהוא רוצה, אז הוא לא הייתה לו ברירה, הוא הרים את השטקר, הרים את המנוף, והפך את זה לאינתיפאדה, לא הייתה לו ברירה פשוט, זו הייתה טעות, עד כדי כך זו הייתה טעות, שקלינטון בספרו אפילו כתב בפורש, שהוא חושד בברק, שעשה את זה באופן מכוון, כדי להביא את ערפאת לסיטואציה שהוא יהרוס את ההצעה, והפוך אותה למשהו לא טוב, ואחר כך הוא יוכל לנופף ולהגיד שהפלסטינים לא רוצים. אז זה לא נכון. זו דעתי. זה לא נכון שהפלסטינים לא רוצים. פלסטינים, יש הרבה פלסטינים שרוצים. עוד דבר. אבו אמר, רצה או לא רצה? ערפאת רצה לגמור? ערפאת רצה לגמור את הסכסוך? לדעתי כן, אבל גם אצל הפלסטינים יש ימין ושמאל, גם אצל הפלסטינים יש כאלה בעד ויש כאלה נגד. ערפאת באופן עקרוני חשש אפילו מהשומרים שלו, בצדק. מי שזוכר, ערפאת ב-93 מני, עשינו הסכם בקהיר, הסכם אוסלו השני בקהיר, וערפאת סירב לחתום על שניים שלושה סליפים, ומוברק רדף אחר במזרונות של הארמון, וצעק לו, יא כלב. אני הייתי אחר כך אצל, כמה שנים אחרי זה, הייתי אצל מוברק, בשש עיניים, כלומר אני והוא ועוד אחד, שאני לא אגיד את שמו עכשיו, ישבנו שעתיים ביחד, מחר שמוברק עוד בחיים, אז אפשר לשאול אותו, ושאלתי אותו, תגיד, מה זה היה הקטע הזה שרדפת אחרי ערפאת וצרחת יא כלב? אז הוא אמר שזה היה משחק. זה היה דבר מאורגן מראש. למה זה היה מתוכנן מראש? כי ערפאת רצה להראות לכל האנשים מסביבו שזה תרגיל קשה מאוד. ובאיזשהו מקום, נשיא מצרים אונס אותו לחתום. שזה, איך אומרים, מבחינתם זה לחץ גדול מאוד. צריך להבין שגם לפלסטינים יש בפנים ויכוח. אז הוא לא יכול היה לעשות את הדבר הזה, הוא היה צריך לקפל את הסכמתם, וזה תהליך וכו', ואצלם זה הולך גם עם הוצאות להורג, וכל מיני שטויות כאלה, הם לא פשוטים החברה האלה, הם לא דמוקרטיה, הם לא מדינה מסודרת, ותרגיל קשה מאוד. זה אפשר להאמין
אחר כך לבוא ולהגיד שאין פרטנר, שאנחנו יצרנו אותו, אנחנו יצרנו את האמירה הזאת, וזו הייתה אמירה שיווקית לא נכונה, והיא נאמרה מתוך טעות, הטעות הזאת, איך אומרים, הימין הולך לזה עד היום. רגע, אז הטעות הזאת היא טעות שאתה יזמת אותה, נכון? אתה המצאת את זה במקרה הזה. אני הייתי בישיבה עם כמה אנשים, ואמרתי, תגידו שאין פרטנר, ובאמת זה הלך, ואני לא יודע אם אני לא רוצה להתגאות בזה, ואני גם לא מתגאה בזה, אבל זו הייתה טעות. האמירה הזאת שאין פרטנר הייתה טעות. היא נולדה מצרכים שיווקיים של הכישלון המהדהד הזה, של קמפ דיוויד, זה היה כישלון נוראי. זה כישלון שבסוף הביא להפסקת הכהונה של אהוד ברק. של אהוד ברק, זה לא היה פשוט, זה היה כישלון נוראי. טוב, אז בוא נעבור לחמאס. החמאס היא הבעיה היום. לא, ערפאת. אני רוצה להגיד, מה עם החמאס? מה עושים, מה אתה רואה אסטרטגית כדי, אפשר להגיד, לתת פתרון אסטרטגי חיובי כשהחמאס הוא מולנו? מה הפתרון? גם בחמאס יש שמאל וימין. יש אנשים שם שחושבים יאללה מספיק, ויש אנשים עד הסוף, עד שחיפה לא תשוחרר וכו'. כל מיני אנשים, גם אצלנו יש כאלה. יש כאלה שעד שלא נגיע, ניקח מהירדן, אני לא יודע איפה, אנחנו לא נרגעים. אז זה יש בכל מקום. אבל יש גם אנשים חושבים ונורמליים, זה אחד. שתיים, אפשר ליצור לחץ על החמאס, כך שיסכים להסדר. ואם זה מעניין מישהו, אני מוכן להציג לו את זה, לא עכשיו, כי זה סתם ישרוף את הקלפים, אבל באופן עקרוני, אם ישראל תחליט, ממשלה בישראל תחליט, אני רוצה לסגור ולהסדיר את היחסים של ישראל עם הפלסטינים, וואראבר, היא יכולה לעשות את זה, תהליך לא פשוט, לא קל, צריך אנשים חכמים, הכי קל, זה חיל אוויר, מודיעין, תביא לי שלוש דירות, כמה משטפים שם הצביעו עליהם ונגמר הסיפור. אגב, איבדנו פה מקורות מודיעין, זה בטוח, אני לא יודע, אני לא מכיר, אני לא במעגל, אני אומר את זה מחוסר ידע, אבל זה ברור. אנחנו איבדנו פה כמה יכולות שאולי חבל שאיבדנו אותן, אולי לא, אני לא יודע. התרגיל הזה היה יפה מאוד, חזק מאוד, אבל שוב, תפרנו כפתור בחוטים, שלא היה צריך לתפור אותה, והכפתור הזה הוא גם לא חשוב. והחולצה, הבעיה זה החולצה, לא הכפתור. ואנחנו התעסקנו עם הכפתור, השקענו המון בכפתור, אנחנו רגעים שאנחנו יודעים לפור כפתור בצורה יוצאת מהכלל, אבל אנחנו יוצרים חולצה לא כל כך טובה, ישראל מאוימת, החברה האלה הופכים להיות פרוקסי של איראן, וזה לא פשוט. זה לא פשוט. זה יתרון של איראן. היתרון של איראן על ישראל היא גם 90 מיליון, כלומר, פי 9 מאיתנו, היא גם חכמה מאוד, גם אנחנו חכמים מאוד, אבל היא מלאה, היא עמוסה, היא עטופה בפרוקסים, פרוקסיס שמקיפים את ישראל. וזה לא טוב. הדבר היחידי שלא מקיף את ישראל בינתיים זה הים וירדן. אבל סוריה מקיפה, חיזבאללה והחמאס. יש לנו כמה ידידים שצריך לשמור עליהם, זה מצרים, אבל באופן עקרוני הפרוקסיס האלה לא עושים, לא, אם אני מסתכל לעתיד, 10 שנים קדימה, זה לא טוב. אנחנו צריכים לדאוג לכך שהפרוקסיס האלה יפסיקו להיות פרוקסיס של איראן. עכשיו, אם אתה שואל אותי, אם ישראל הופכת את זה, אם מישהו, אם יהיה ראש ממשלה בישראל, ואין היום, אבל אם יהיה, ואולי יהיה, שהוא יהיה נחוש לסגור הסדרים, גם הפלסטינים, ושים לב, גם עם האיראנים, הוא יוכל לעשות את זה. זה ייקח לו כמה שנים. יכול להיות שיהיה צורך להראות פה יכולת צבאית, יכולת, לא להשתמש בה, אלא בסך הכל, בוא נגיד ככה, המזרח התיכון הולך לעבור לסיטואציה שמלחמה קרה. ובמלחמה קרה, בדרך כלל, הצבאות הסדירים לא כל כך מתאמתים, בכלל לא מתאמתים. מי שמתאמת זה הפרוקסיס. לנו אין פרוקסיס, להם יש, זה יתרון עצום, כי בסוף הפרוקסיס האלה עושים לך צרות. את מי אנחנו תוקפים עכשיו יום ולילה? את סוריה.
בסוריה אנחנו תוקפים את המיליציות האיראניות, למה? כי לא טוב שהם יהיו שם, אבל הם שם, והם נשארים שם, ויש את החיזבאללה, ויש גם את החמאס, ואגב, אנחנו צריכים להסדיר את הדברים האלה, אנחנו לא עושים את זה. אז אנחנו הרגנו כמה אנשי מנהיגים של גאפ, איך אומרים, מבצע מצוין, ספירת כפתור אולטימטיבית, אין כזה דבר בעולם. אני רוצה לשאול אותך, קודם שאלתי אותך האם אפשר להגיע להסדר, נקרא לזה מדיני עם החמאס, ואתה ענית תשובה. אבל עכשיו אני שואל אותך מהצד שלנו, האם יש אפשרות להגיע להסדר בלי לפנות את כל ההתנחלויות ביהודה ושומרון? לדעתי כן, לדעתי כן. זאת אומרת, הם יסכימו להסדר, ואנחנו נמשיך לשבת באלון מורה ובמקומות באפרת ובמקומות לא, האחרים. לא, לא. יש בהחלט מה שנקרא פרטו. פרטו זה אומר שגם הפלסטינים אמורים להפסיד משהו וגם אנחנו. כלומר, מתוך שטח C, אני חושב שבמסע המתן הזה, אנחנו צריכים להשאיר לעצמנו לא מעט, אני לא אומר לוותר על זה, לא אומר את זה, אבל שטחי A ו-B וחלק מ-C אפשר, וזה הכל. זה יכול לגמר בפדרציה בין הפלסטינים וירדן, או כל פדרציה בין הפלסטינים וירדן, או שיהיו לבד. לא פדרציה איתנו, לא איתנו. עכשיו, זה אפשר להגיע אליו. איך אפשר להגיע אליו? שוב, על ידי כך שאנחנו גם נלחץ אותם להגיע להסדר. אנחנו לא עושים את זה. אנחנו נותנים לדברים לקרות, העיקר שלא יהיה פיגוע, שלא יהיה פה ולא יהיה שם, ושהממשלה לא תאבד נקודות. אוקיי, מה זה נקרא נלחץ? תגיד לי, מה זה נקרא נלחץ? נלחץ זה אומר, יכול להיות שאנחנו, אני עכשיו אתה מבקש ממני את הפרוצדורה, איך עושים את זה. לא, בגדול, לא בגדול. מה זה נלחץ? נלחוץ באופן צבאי? אני יכול להגיד לך שבגדול אתה צריך להצהיר, נניח שאני ראש הממשלה עכשיו, בסדר? אני צריך להצהיר הצהרה חד משמעית. כל הדבר העיקרי שאני רוצה לעשות בקדנציה שלי, יש לי 4 שנים, אני רוצה להגיע להסדר עם הפלסטינים. כן, אני רוצה להגיע להסדר עם הפלסטינים. אבל מצד שני, אני לא מוכן שהם יחמקו לי, ואני לא מוכן שישאירו אותי באיזשהו מסע ומתן באוויר, אלא אני נותן איזה אולטימטום של זמן. אולטימטום של זמן יכול להיות 2 או 1.5 שנים. אני למדתי את זה מרבין. ואני יודע שזה בעיני כל הימים, זו דוגמה לא טובה. אבל אני למדתי ממנו. ומה שלמדתי ממנו, אני קובע תאריך, ובתאריך הזה אני רוצה להגיע להסדר עד התאריך הזה. לא מגיע, אני עושה הסדר חד צדדי. והחד צדדי הזה, הם ישלמו יותר ביוקר, הרבה יותר ביוקר, אני משאיר לי את שטח C כמעט ברובו, שם יש לך רוב ההתנחלויות, כמעט כולן, ומשאיר להם את A-B, תעשו מה שאתם רוצים. כמו שמלך ירדן השאיר את השטחים ב-88 לכפרות, אמר, אני יורד מהאחריות עליהם, חוץ מהוואט, אז גם ישראל יכולה לעשות את זה. היא תשאיר לעצמה רק את רוב שטח C, וכמובן את בקעת הירדן, בבקעת... אבל זה מה שעשינו עם עזה ולא יצא מזה כלום. למה לא יצא מזה כלום? מה יצא מזה? שממשיכים, ממשיכה מלחמה. זה לא אותו דבר. עם עזה, שרון יצא מעזה בגלל שהיה שם איזשהו יישוב, ושכח איך קוראו לו. נצרים. נצרים. שלשמור עליו, לשמור עליו, אני מכיר את זה עוד מהתקופה של רבין, אבל גם מהתקופה של שרון, לשמור עליו, לשמור שה... ילדים שם ילכו לבית ספר, שיחזרו לישראל, שיסעו בכביש בטוח. השמירה עליו הייתה כמעט בלתי אפשרי. אז יכולת לוותר על נצרים, אבל למה ויתרת על כל גוש קטיף? כי אמרו כבר, בוא נצא מנצרים, בוא נצא מכל הגוש הזה, נצא החוצה. היציאה החוצה, היציאה, אני רוצה להסביר משהו. הטעות של שרון, הייתה טעות לשרון, הייתה גם טעות לרבין אגב, שלא תהיה... שלא נחשוב לרגע שאני חושב שכל מה שמחת... קודם כל הייתה גם טעות לאהוד ברק בבריחה מלבנון. אתה יוצא מלבנון, אבל מה אתה בורח? אני יכול להגיד לך שרב, היה דיון כזה של חודש
בתקופה של רבין, ורבין אמר, לא יוצאים מלבנון חד צדדית, אתה יודע למה, מה היה הנימוק שלו? לא. יש לך פה עכשיו, יש לך חדשות. הנימוק שלו היה שאסד לא יסכים. איך המשפט הזה? לא. שאסד לא יסכים שנצא מלבנון. חד צדדית. חד צדדית. כי כל הכלכלה ישבנו על זה, אנחנו החזקנו לו שם הרבה שקט, והוא יכול, כל הכלכלה שלו הייתה קשורה ללבנון וכו', והוא לא רצה לבגוד בו. מה זאת אומרת? היה ביניהם איזשהו, לא רוצה להגיד אמון, אבל הם כיבדו כל אחד מה הבטיח לשני. מי זה הם? מי זה הם? הסורים. הסורים מול מי? למי הם? מול רבין. רבין ואסד, אני לא רוצה להגיד שהיה בהם אמון, הם לא היו חברים, הם היו אויבים, אבל כאויבים הם כיבדו כל אחד את האמירות של השני, מלא כן, מלא. כן. עכשיו, אבל איפה היינו? לא, מה שאמרתי, מה שאמרת שהיה טעויות, הייתה טעות לרבין, הייתה טעות לשרון. אנחנו, הטעות, אני אגיד לך, אני אעשה את זה מהיר, אני חוטף מהימין גם ככה על האמירות האלה, אז אני אמשיך לחטוף, לא אכפת לי. הטעות של רבין הייתה שהוא לא עשה הסדר עם סוריה והפלסטינים, אלא רק עם הפלסטינים וחיכה. אבל רגע, הסדר עם סוריה זה לרדת מרמת הגולן. לא, לא בהכרח, היה יכול... על זה היה מדובר, על זה היה מדובר. גם לרדת מרמת הגולן זה לא אסון גדול, ואפשר היה להתפשר על משהו. הקושי היה בעצם רק לביטחונות לישראל, שהסורים, חלילה וחס, לא הפלשו לישראל, ואז האמריקאים הציעו כל מיני מטוסי אוואקס ששליטו באזור ועשו בקרה וכו'. הישראלים חיים הרי בפרנויה, והפרנויה הזאת מלווה אותנו בהחלטות. הרי אנחנו מעולם לא החלטנו החלטה אסטרטגית טוטלית שאנחנו מסדירים את ישראל על החוף הזה. לא עשינו את זה אף פעם. לא גולדה, רבין לא גמר את העבודה, ושרון גם התחיל ולא גמר. כלומר, שרון הייתה לו תפיסה כוללת שהתחילה בעזה, אבל הוא לא המשיך הלאה כי הוא, איך אומרים, הוא חלה מאוד, הוא לא הספיק לדעתי, אי אפשר להאשים אותו. אבל רבין היה צריך לעשות גם הסדר עם סוריה, ואת ההסדר עם הפלסטינים, אוסלו, מה שנקרא אוסלו, הוא היה צריך לסיים הרבה יותר מהר. הוא מושך אותו יותר מדי זמן, וקיצוניים פשוט חיסלו גם אותו וגם את השלום וגם אותנו. זאת אומרת, אנחנו בצרות מאז. זו הייתה טעות אסטרטגית מדרגה ראשונה. שרון טעות אסטרטגית מדרגה ראשונה. ברק טעה טקטית דווקא. הגישה שלו הייתה נכונה, אבל הגישה שלו אל ערפאת הייתה לא נכונה, ושוב, אולי זה גם החולשה של אהוד, אני לא רוצה לדבר על חולשותיו עכשיו, אני ואהוד באותו צד, אבל באופן עקרוני, הוא לא היה צריך להפתיע בצורה כזאת בקמפ דיוויד את אבו עמר. עכשיו, אם ממשלה ישראלית קמה מחר, ואומרת לעצמה, כמו שרבין אמר לעצמו, אני רוצה להיות ראש ממשלה כדי לעשות הסדר, כולל, ולא כדי להיות ראש ממשלה. לא, אבל העניין הוא לא רק ראש ממשלה. זה מה שעושה ביבי. לביבי זה חשוב. רגע. הוא רוצה לגור בבלפור, הוא רוצה כל מיני... רבין לא. רבין אמר, אם אין לי 61 מנדטים, אני שם מפתחות על השולחן. יש לי עדים לזה שהוא אמר. הוא היה עושה את זה. הוצאנו 61 בלוק עם 5 מנדטים של הערבים, ו-12... אבל גם עם זה שהעברתם מהימין לשמאל ונתתם להם, זה בעצם שיחוד היה, להעביר איזה 2 מהימין לשמאל ולתת להם תפקידים. שמע, אני למדתי כבר, אני באתי את בתולי בנושא הפוליטי באותה תקופה, ולמדתי ששלטון לוקחים, לא מקבלים. זה כמה אנשים, לצערי שעבדתי איתם בהמשך, לא הבינו, הם חשבו ששלטון מקבלים, שלטון לוקחים. ואם אני צריך לקחת 3 חברי כנסת עכשיו, ואני לא יודע מה, לתת להם תפקידים, וזה יגרום לכך שתפיסת העולם שלי, והדמוקרטיה שאני רוצה בה, תקרה, אז אין בעיה.
תגיד לי, אני שואל אותך, אמרת שאם צריך להיות ראש ממשלה כזה וכזה, בסדר, אבל בשביל שיהיה ראש ממשלה כזה וכזה, צריך שיבחרו בו. האם החברה הישראלית, כמו שאתה רואה אותה, היהודים, נעזוב את הערבים, הם היום במצב שיבחרו ראש ממשלה כזה? אני חושב שעד לפני חצי שנה לא. לא. אני חושב שהמרכז שמאל בהחלט גילה חולשה מנהיגותית מבחינת הציבור, מבחינת הטיעונים, מבחינת... אני רואה את ההבדלים בין רבין לגיד ללפיד. רבין אמר, אני רוצה לעשות הסדר. הוא אמר את זה בבחירות. לא, הוא לא הסתיר את זה. זה לא היה הפתעה. הוא לא שיקר, אמר, אני אקרא להם את הצורה ועשה איתם הסדר. לא. הוא אמר. הוא אמר את זה בקמפיין, חד משמעית, הוא נתן לזה אפילו תאריכים, נתן לזה זמן. אבל תשמע, רוב היהודים, הרי רבין עשה את מה שעשה בעזרת הערבים, אבל אם אנחנו מדברים על היהודים, רוב היהודים הם ימניים, הם לא שמאלים, והיום יותר מה שהיה בעבר. אני אתן לך דוגמה של אוסלו. לפני אוסלו באמת 60% היו נגד הסדר, אחרי אוסלו 60% היו בעד הסדר. זאת אומרת, זה תלוי מה אתה עושה. ואתה צריך להבין את את המקום הזה על פי מה שאתה חושב, ולא על פי מה ישאיר אותך בשלטון עוד שבועיים. שזה מה שעושה היום, עושים היום כל המנהיגים שאני מכיר. אף אחד מהם לא בא ואומר, אני רוצה לעשות ככה. ככה, אם היה בא מנהיג ואומר, אני רוצה להעיף את הפלסטינים מכל מקום בשטחי ארץ ישראל, להעיף אותם. אני עולה לשלטון מהיום הראשון, מסעיות ורכבות לא יודע לאן, לקורדיסטן. גם זה לא אומרים. ברור שאני הייתי נגד. לגמרי. אבל לא אומרים כלום. סתם בלבלים את המוח. אתה רואה את כל המנהיגויות, אני מדבר עכשיו על כולם, אני מדבר על האופוזיציה ולא על האופוזיציה ועל הקואליציה ומה שאתה רוצה, זה מדברים קצת על ועדת שיפוט, על יוקר המחיה, על מלפפונים, על מחיר העגבניות, לא יותר מזה, אין שום דבר, אין מנהיגות לישראל היום, לא פוליטית, זה המשבר שלה. המשבר הכי גדול שלה, שלא קמו פה, לא קמה פה מנהיגות, שבא ורוצה להביא את ישראל למקום נכון. עכשיו, יכול להיות שדווקא המחאה הזאת תביא כן למנהיגות כזאת, כי אני חושב שהמחאה הזאת מצמיחה מנהיגות כזאת, אני לא יודע מי, אל תשאל אותי מי, כי אני לא יודע מי, כי אני לא ברור מי, אבל אם היא תמשיך בהיקפים האלה ובעוצמה הזאת, שזה מאוד נדיר, כן? זה 17... ו-18 שבועות, מעל 100,000 איש בקפלן, זה לא טריוויאלי. אני חושב שהיא תצמיח את המנהיגות הזאת, והמנהיגות הזאת כבר תהיה נחושה בכיוון שאני מדבר עליו. תודה רבה, ועוד נכונו לנו עלילות. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.